לעמדות מד"א ברחבי הארץ הגיעו גם היום הורים ותלמידים לאסוף בדיקות אנטיגן. רגע לפני החזרה לשגרה של אחרי החגים, שוב מתבקשים ההורים לבדוק את ילדיהם ולשלוח אותם למסגרות החינוך, רק בתנאי שתוצאות הבדיקה שליליות. נדרשנו לעשות בדיקה, כמו שעשינו לפני תחילת הלימודים, לפני הראשון בספטמבר. במשפחת נסימי כבר מורגלים לבדיקות. רגע, אני מכניסה. יותר ממיליון ו-250 אלף ערכות בדיקה חולקו, הענות של כ-80% מתלמידי ישראל מגיל גן ועד כיתה ו'. אנחנו מקווים שכל ההורים יעשו את הבדיקות, אין לנו דרך לדעת. אנחנו כן חוששים מבידודים. אני אומר לילדים אחרים אם להיבדק, כי זה חשוב. בבתי הספר ערוכים להתמודד עם תלמידים שיגיעו מחר בלי להיבדק. להגיע לבית הספר אין לי דרך למנוע מהם. אבל על פי החלטת משרד הבריאות והחלטה של משרד החינוך, אנחנו קיבלנו הוראה שילדים שמגיעים ללא אישור על ביצוע בדיקה ותוצאה שלילית, אנחנו נדאג ליצור מסגרת אחרת שלא עם שאר ילדים שהגיעו עם תוצאה. ומשום שאי אפשר למנוע כניסה של תלמידים בלי בדיקה, מנהלי בתי הספר עסוקים בהסברה. גם אנחנו המנהלים יצאנו לקהילה, כל מנהל הקהילה שלו, עם הודעה, עם הסבר, עם המטרה המשותפת. הרי גם ההורים רוצים את השגרה הזאת, וגם אנחנו, וגם הילדים. אבל יש גם מתנגדים. עשרות מורים הפגינו היום מחוץ למשרד החינוך בירושלים במחאה נגד התו הירוק, שיחול על עובדי ההוראה החל מיום ראשון. אנחנו הקול של המורים, אנחנו הקול של החירות, ואני חושבת שזה הקול שאנחנו מייצגים, לא להדרה בבית הספר. ומהשבוע הבא תהיה האצה גם בתוכניות מגן חינוך והכיתה הירוקה. פיילוט הכיתה הירוקה זה במידה ומתגלה מאומת, מגיע מערך של בדיקות ומבצע בכל ילדי הכיתה שנחשפו לאותו מאומת בדיקות במהלך כל השבוע, וכך אנחנו מונעים את היציאה של אותם תלמידים לבידוד. תלמידי ישראל חוזרים לכיתות ולגנים, וממחר מערכת החינוך תעמוד למבחן כיצד היא מנהלת שגרה מלאה לצד הקורונה.